Amen. Vayera elav Adonai Belonei Mamre Vehu Yoshev Petach HaOhel Kechom Hayom Vaisaha Einav Vayar Vehine Shlosha Anashim Nitzavim Alav וירוץ לקראתם מפתח האוהל, וישתחו ארצה, ויאמר אדוני, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדך. יוקח נא מעט מים, ורחצו רגליכם, וישענו תחת העץ, ואקחה פת לחם, וסעדו לבכם אחר תעבורו, כי על כן עברתם על עבדכם, ויאמרו, כן תעשה כאשר דיברת. שני, וימהר אברהם האוהלה אל שרה, ויאמר, מהרי שלוש שאים כמחסולת, לושי ועשי עוגות, ולבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר, רך וטוב, ויתן אל הנער, וימהר לעשות אותו, ויקח חמאה וחלב, ובן בקר אשר עשה, ויתן לפניהם, והוא עומד עליהם. תחת העץ ויוכלו. שלישי, ויאמרו אליו, איה שרה אשתך, ויאמר הנה באוהל, ויאמר שוב אשוהו אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך, ושרה שומעת פתח האוהל והוא אחריו, ואברהם ושרה זקנים באים בימים, חדל להיות לשרה אורח כנשים, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן. ויאמר אדוני אל אברהם, למה זה? צחקה שרה לאמור, האף אמנם אלד ואני זקנתי, היפלא מאדוני דבר, למועד אשוב אליך, כעת חיה ולשרה ון.